אז למדתי, למדתי לבקש פירות לא חתוכים, או ירקות לא חתוכים, ולשחק בצלחת, אם לא מגישים לי מה שאני רוצה, אז אני משחקת, מזיזה את המזלג מפה לשם, הופכת, זה נראה כאילו קצת אכלתי, ושותה הרבה. ולפעמים מגיעה, אני כבר סברכה לי הכי צודל, אבל לפעמים מגיעה למלון מפואר, שבאמת רק מלאכים ונשיאים משתכנים בו, מתה מרעב אחרי ארוחת ערב באיזה ארמון פאר והדר, ואני מתה מרעב, ואפילו אין לי כוח להרתיח מים למנה החמה, אז אני פשוט פותחת את הברז על הצד החם, ומכינה לי מנה חמה כדי שאני לא אמות ברעב. כאסתר המלכה בשעתה. טוב, היא אכלה רק גזרונים, את ברוך השם בשמנה חמה. מה את עושה עם לחיצות ידיים? אז גם לחיצות ידיים זאת התמודדות. אני בדרך כלל פשוט מודיעה מראש. אני מבקשת שיודיעו מראש שאני לא לוחצת יד, וזה בדרך כלל עובר בשלום, אפילו יותר מזה, זה בסדר גמור. ספרי לנו איזשהו משהו מיוחד שהיה לך עם העניין הזה. כי יודעת, לפעמים זה באמת מעורר ככה רתיעה. למה היא לא לוחצת יד? היה סיפור מיוחד כשהיינו בוותיקן. האפיפיור הזמין את נשיא מדינת ישראל לבקר ברומא, בוותיקן. את יודעת שרומא היא מחולקת פשוט לשתי מדינות נפרדות. יש מדינת רומא ויש מדינת הוותיקן, זאת מדינה בתוך מדינה, אבל היא ממש מדינה נפרדת, מדינה עשירה מאוד. אפילו כל מדינה שולחת שגריר נפרד, שגריר לרומא ושגריר לוותיקן, גם לנו. לישראל יש שגריר נפרד לרומא ושגריר נפרד לוותיקן. משרד החוץ מאוד התרגש מההזמנה הזאת של הוותיקן. הם ראו בפגישה הזאת חשיבות מאוד גדולה. הם חשבו הם ידעו שלאפיפיור יש השפעה מאוד גדולה על הפלסטינים, והם חשבו שהפגישה תוכל לייצר איזשהו שינוי, איזה משמעות פה בחיים שלנו. ולכן הכינו אותנו מאוד הרבה לפגישה הזאת. הגיעו ממשרד החוץ אלינו, למשכן הנשיא, ללשכת נשיא המדינה. בכירים במשרד החוץ, שגרירים, והכינו וישבו ועשינו ממש סימולציות עם האפיפיור, להגיד לך ככה, תענה ככה. ועוד כשהגענו לרומא, למלון, שהיה מלון מהמם, והייתה בריכה מסביבו, ואני זוכרת עצמי מסתכלת מחלון ואומרת, וואו, וואו, איזה חלום, אין סיכוי, ישר לפגישות. כן, היו המון פגישות תחנה. שם גם של השגריר לרומא, גם של השגריר לוותיקן, גם של עוד אנשים ממשרד החוץ שראו באמת חשיבות גדולה בפגישה המדינית הממלכתית הזאת.